שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות ברכות. פעמים רבות שאנחנו באמצע אכילה של מיני ברכות, ברכות הנהנין, מזונות, עץ, אדמה, שהכל, ובאמצע אנחנו מתפללים באותו מקום, לא יוצאים מהרשות. אם לדוגמה אנחנו מצאים באמצע אכילת כיבוד בשבת, יצאנו להתפלל מנחה וחזרנו, שינינו רשות, זה הפסק. מה קורה אם מתפללים באותו מקום? בואו ניתן דוגמה מעשית. שאם בבית כנסת, במנחה לערבית, יש אזכרה. המשפחה מסתובבת, מגישה למתפללים ברכות, מזונות, עץ, אדמה, שהכל. ומתחילים ערבית. אחרי הערבית, מודים לציבור, רבותיי, נשאר עוד הרבה, בואו תאכלו עוד. האם נברך שוב או לא נברך שוב? ברכת המזון, היא נחשבת להפסק בברכת הנהנים. אדם בירך ברכת מזון, אוכל לאחר מכן, מברך. האם תפילה גם נחשבת להפסק או לא? הלכה למעשה, בין לספרדים, בין לאשכנזים, אף שיש פוסקים שחלקו על זה, אבל הדעה הרווחת וכך הלכה למעשה, אין הדבר, אין התפילה נחשבת להפסק. ולכן, קראנו תפילת ערבית, עם העמידה, עם הכל, ועכשיו באים להמשיך לאכול, רוצים לאכול מהעוגיות או מהעץ, אדמה או שהכל, לא נברך שוב. ברכת המזון זה סילוק, זה הסח הדעת, סיימנו לאכול, אז זה הפסק. אבל תפילה זה לא סילוק והסח הדעת. ולכן הלכה למעשה, אם לא שינה רשות, לא יצא מהרשות שנמצא, ימשיך לאכול ולא יברך. תודה רבה.